ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב אישו ביתו באו. בואו נראה דברים נפלאים על הפרשה. יש הרבה דברים שאפשר לדבר עליהם, אבל ראיתי דבר יפה, שהאור החיים הקדוש מציין בפרשה שלנו מה שהוא כותב בפרשת ויגש, ויש בזה חיזוק גדול בדבר הזה. שר הסכל גדול לכל אחד. האור החיים הקדוש מביא בפרשת ויגש. למה הפסיק בין בניו ובני בניו לבין בנותיו ובנות בניו וכל זרעו הביא איתו מצרימה? יעקב אבינו כשהוא ירד למצרים, אז הירידה של יעקב אבינו למצרים כתובה כבר בפרשת ויגש. יעקב ירד, יפגש עם יוסף, ויחי יעקב, זה הפרשה שעברה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב אישו ביתו באו. אז אומר האור החיים הקדוש, יש הבדל בין בני יעקב כשהם ירדו למצרים לבין בנותיו כשהם ירדו למצרים. אומר, הייתה גזרה, קדוש ברוך הוא גזר, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. הגזרה הייתה יעקב ובניו כשהם ירדו למצרים, אז הם ירדו מרצונם. היי, אבל הרי אתה הולך פה להשתעבד בארץ לא להם ועבדום, זה גזרת מלך, ככה הקדוש ברוך הוא גזר, אנחנו מוכנים לקבל גזרת מלכו של העולם. הוא אומר, אבל יש כאלה שלא באו מרצונם, הם לא רצו לרדת, עד שהוא צריך יעקב להורידם בעל כורחם. וזה מה שכתוב, בנותיו ובנות בניו וכל זרעו, זה הביא איתו מצרימה. בנותיו ובנות בניו, אלה הביא איתו, הוא הביא אותם, הם לא באו. בניו באו לבד, בנותיו ובנות בניו, זה יעקב הביא. אומר האור החיים הקדוש, וזה שייך לפרשה שלנו, על הפסוק וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא. אז כתוב שכל זמן שאחד מיורדי מצרים קיים לא התחיל השעבוד, כל זמן שאחד מהשבטים קיים לא התחיל השעבוד. אז הוא אומר, פירוש, זה היה להם לתשלום קבלת גזרת מלך ברצון, פקע מהם השעבוד. כי שמה די איסורי קיבול. אומר האור החיים הקדוש, תדע לך, אתה יודע למה כל זמן שאחד מהשבטים היה קיים אז לא התחיל השעבוד? כי כשהם ירדו למצרים, אז הם ירדו מרצונם. הם יודעים שהם הולכים פה להשתעבד, הם יודעים שהם מתחילים פה את הגזרה של גזרת בין הבתרים. זה לא הולך פה להיות נעים, להיות בשפה, לא לארץ, לא להם, הכל פה, אבל לא משנה. אם זה רצון השם, זה גזרת מלכו של העולם, אנחנו מוכנים לקבל גזרת מלכו של העולם. הוא אומר, והקדוש ברוך הוא שילם להם שהשעבוד לא התחיל כל זמן שאחד מהשבטים קיים. זה אומר האור החיים, תדע לך, סמא די איסורי, הסם של האיסורים, כשבן אדם בא עליו איסורים, איך אפשר לרקח את זה? לקבל את זה באהבה, לקבל את זה ברצון. החפץ חיים אומר, רבים מחרובים לרשע, והבוטח בהשם חסד יסובבן. אז הוא אומר, מה? למה כתוב, רבים מחרובים לרשע, אתה מתחיל עם מה שיש לו, רבים מחרובים, ואחר כך אתה אומר, למי? והבוטח בהשם, אתה מביא פה, כאילו זה הצדיק, אתה מביא פה קודם את הבן אדם, כאילו הבוטח בהשם, ואחר כך אתה אומר מה יקרה לו, כאילו חסד יסובבנו. תגיד, רבים מחרובים לרשע, וחסד יסובבנו לבוטח בהשם. או לרשע רבים מחרובים, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. שיהיה שווה ושווה. למה אתה אומר רבים מחרובים לרשע, פסיק, הבוטח בה. אז הוא אומר, רבים מחרובים לרשע והבוטח בהשם, תדע לך. העולם זה נווה התלאות, העולם הזה זה נווה, מקום שאנשים לא באים לאכול ורק ליהנות. לא יימצא מי שירבה העולם לא הנאות ושלווה אמיתית. ככה אומר הרמח"ל, מסילת ישרים. רבים מחרובים לרשע והבוטח בהשם, שניהם מקבלים. רק שהבוטח בהשם, חסד יסובבנו. יש לו איזה חסד שהוא מסובב, הוא מסובב, הוא יודע שהכל זה חסד השם. זה חסד השם, זה חסד השם. אז הוא עוטף את הכל, זה כמו צרופה מרה שעוצים אותה באיזה כזה משהו שלא ירגיש את המר, את הטעם המר של התבואה. זה הבוטח בהשם חסד יסובבנו. נסעתי במוצאי שבת לקבר רחל, מוצאי שבת האחרון. נסעתי, הנהג שלידי הדליק את הווז ואנחנו נוסעים. אנחנו מכירים את הדרך. אבל לפעמים יש פקקים וזה, אז הוא לוקח אותך בדרכים אחרות. טוב, בהלוך הוא גם לקח אותנו דרך אחרת, אבל לא משמעותי. בחזור, אנחנו יוצאים מקבר רחל, ישר הוא אומר לו, פני ימינה. הוא אומר, מה פני ימינה? כבר הוא התחיל להשתגע. יש עוד זמן.
אמרתי לו, תעבור, תמשיך ישר. אז הוא עבר מחלף, במחלף הבא הוא אומר לו עוד הפעם, פני ימינה. אמרתי לו, טוב, לא מתווכח איתו. אם הוא אמר לך פני ימינה והוא אמיתי, הוא בסדר, הוא לא סתם משגע פה, תהיה לך, לך ימינה. מה הוא אמר לכם? הוא לקח אותנו בכבישים, מעולם לא נסעתי בכבישים האלו, דרך יער, אשתאול, הוציא אותנו דרך עין קרן, כבישים שם, כבישים מפותלים, חשוכים, מעצרים, הוא אומר לי, אני לא יודע אם נוסעים פה, אם יבוא רכב ממולנו, אני לא יודע איך ניסע. הוא מסתכל במכשיר, בווייז, אז הוא מראה לו, הייתה תאונה ביציאה מירושלים, כל מחלף הראל, חמד, הכבישים פקוקים, אם היינו נוסעים דרך הכביש ההוא, אז היה לוקח לנו כמעט שעתיים להגיע עד שהיינו מגיעים לפה. והוא עם הדרך הקיצור הזה לקח אותנו בשעה. אז אמרתי לו, תראה מה זה. אנחנו נוסעים בכבישים, אנחנו לא מכירים אותם. אתה זורק את עצמך, איפשהו יגיד לך, יגיד לך ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה. אתה לא מכיר פה את הדרך, הכביש חשוך, כביש צר, אבל אתה יודע שיש מישהו מלמעלה, איזה לוויין שמכוון אותך ואומר לך, עכשיו ימינה, עכשיו שמאלה, עכשיו ימינה. ואתה בטוח שזה לטובתך, אתה הולך, אתה שמח, אתה יודע, הוא טוב, אשרה ואשרה חלקו. בואו נתקדם עוד דבר, תראו. זה לא רק שהקדוש ברוך הוא מראה לך, יש מישהו מלמעלה שמסובב, ואתה תקבל באהבה. זה לא רק העניין הזה, זה יותר מזה. הקדוש ברוך הוא, כשהוא נגלה, ההתגלות הראשונה שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו. משה רבנו עבר במדבר וראה את הסנה. ואז משה אומר, משה מסתכל, רואה איך זה, זה בוער והסנה איננו מוקל, ויאמר משה אסור ענה וירא, מדוע לא יבער הסנה? וירא השם כי שר לראות, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ויקרא השם למשה בלבט אש, משה של נעליך מעל רגליך, אל תקרב, סתם בדרך אגב, היה אומר משה סלוויצ'יק, הוא היה בשוויץ, אומר תראה, כל ההתגלות של הקדוש ברוך הוא למשה רבנו זה רק בגלל שמשה התבונן. לא יצויר שמשה היה הולך במדבר, רואה איזה קוצים בוערים, מה זה מעניין אותי שישרפו הם והקוצים האלו, זה לא מעניין אותי בכלל. הוא היה עובר, לא יודע עוד כמה זמן היינו מחכים לגואל, כמה זמן עם ישראל, מי היה הגואל שלנו? כל הגאולה באה רק על ידי התבוננות. זה מראה כמה אדם צריך להתבונן. אל תחשוב שיש דברים שקורים סתם. המשה התבונן. ההתבוננות הזאת זה מה שהביא לו לגילוי שכינה שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו, אמר לו משה בוא, ואז משה התקרב לקדוש ברוך הוא. מתוך מה הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו? מתוך הסנה. יש במדרש 12 טעמים למה הקדוש ברוך הוא נגלה למשה מתוך הסנה. אחד הטעמים אומר המדרש, מה זה הסנה? עץ מלא קוצים, אומר המדרש, עוף שנכנס לתוך הסנה הוא לא יוצא בשלום, כל הנוצות שלו נמרצות, הכנפיים שלו נמרצות, הוא לא יכול לזוז, הוא מושבט, סנה מלא בקוצים. ומשה מסתכל על הסנה, ריבונו של העולם, לא מצאת מקום אחר לעשות גילוי שכינה רק מתוך הסנה הזה? הקדוש ברוך הוא מראה לך, ממקום שאתה חושב שזה מקום הכי נידח והמקום הכי ששם לא תמצא אותי, משם אני אראה לך ששם יהיה גילוי שכינה, וזה הסנה. וזה מלמד שככה אומר המדרש, שלפעמים אדם נמצא באיזה מצב הכי שחור לו, הוא לא יודע, אני תקוע פה, ודווקא מהמצב הזה תצמח לך הישוע, דווקא מהמצב שאתה חושב, זהו, המצב עבוד. מזה בטוח לא תצמח לי שום ברכה, הקדוש ברוך הוא יראה לך, אני הכל יכול. בעל העקדה אומר, כתוב ש קומי אורי כי בא עורך, וכבוד השם עלייך זרף. מה זה קומי אורי כי בא עורך? אם בא עורך, אז מה זה קומי אורי? קומי אורי זה מלשון, תקומי ויהיה לך אור. בא עורך, אם בא עורך, אז מה זה קומי אורי? אני מצווה לך, תקומי ויהיה לך אור. אם בא האור שלך, פשט, כי בא עורך. אבל הוא אומר, רב שאול ברך היה אב בדין בהונגריה, בקשוי בהונגריה. אז הוא אומר, פירוש יפה, הוא אומר, הוא מביא את בעל העקדה. לא יצויר שהיו אומרים לבן אדם, במצרים אחרי 206 שנה, אתה יודע, עוד שנה, עוד שנתיים, שלוש, מגיע לפה איזה משה ממדיין, אתה יודע מה שיהיה פה, הקדוש ברוך הוא יעשה שפטים במצרים, כל אלוהי מצרים יהיו כאימס דונג מפני אש, כל אחד מהעם ישראל יצא מפה עם חמורים, יגיד לו, קח את החמורים בשבילך, תן לי לצאת, רק לצאת מפה. אי אפשר לצאת בכלל ממצרים. הוא אומר, שנה אחת לפני שהם יצאו ממצרים, היית בא ואומר למישהו, תדע, אתה יודע, עוד מעט הולכים לצאת ממצרים, הוא היה מסתכל עליך כאילו נפלת מהירח. אתה לא, לא יכול להיות בכלל כזה דבר. הוא אומר, ואתה רואה שבסופו של דבר זה מה שקרה, שהקדוש ברוך הוא
ניסה לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי באותות ומופתים ביד חזקה ובזרוע נטויה. אומר מי זה האדם ילמד, שגם אם אדם נמצא במצב שהוא בטוח שזהו, מפה אני לא יכול לצאת, שנייה לפני כן, לפני שאתה רואה הגאולה ותצמח לך הישועה, אתה עדיין לא יודע שתצמח הישועה, והקדוש ברוך הוא ישלח לך את הישועה, להראות לך שהוא הכל יכול. זה מה שאומר, רב שאול ברך, קומי אורי, תתמלא באור, אתה יודע למה? כי בא האורך, פעם בגאולה הראשונה, בא האור שלך, ואיך הוא בא? הרי היית במצב טבוע בחושך, ובכל זאת באה הגאולה, אז ככה גם עכשיו תדע לך, כה אמר השם מלך ישראל וגואלו, אני ראשון ואני האחרון. אני עשיתי את הגאולה הראשונה, אני אעשה את הגאולה האחרונה. לפעמים, דווקא מהמצב הכי, הכי שחור, צומחת הגאולה. סיפר הרב יוסף ולס. הוא מנכ"ל ערכים. ארגון ערכים, כולם שמעו עליו. זה ארגון שמחזיר כבר כמה עשרות שנים, רבבות אנשים שחזרו בתשובה בזכות הארגון הזה. אז הוא סיפר על עצמו. הוא היה נער חילוני, מנותק מתורה ומצוות, מנוכר, והוא מספר שיום אחד הוא בחור, לא יודע, לפני צבא, אחרי צבא, לא יודע, עומד בתור בשביל לקנות בשר דבר אחר, השם ישמור, איזה פיטה ככה או איזה בגט או לפה, לא יודע מה, ככה בתור לקנות, אבל בשר טרף. והתור ארוך לצערנו, והוא מחכה. התור מתקדם. ובתור פתאום נקרא לו המחשבה בראש, הוא אומר, הוא נזכר בסבא שלו. סבא שלו היה בשואה, עבר כמעט את כל מאורעות השואה. כמעט 5 שנים הוא היה במחנות המוות, עשה כל כך הרבה הוא סבל, אבל הוא שרד את הכל, שרד את התופת. בודדי, לא היו הרבה שרדו, אבל שרד. וסבא שלו, הוא אומר, במשך כל השנים האלו שבשואה, הוא שמר על עצמו מכל משמר לא לאכול טרף. לא לאכול טרף. הרי אומרים, נראה לי שזה היה רב שאול ברך, שבאו אליו ואמרו לו, במלחמת העולם הראשונה, אמרו לו בחורים, הרב, מה נעשה? אנחנו הולכים עכשיו למלחמה, אין אוכל. אז הוא אמר להם, מי מנה עפר יעקב ומספר את רובע ישראל. אמר להם, מי מנה זה מלשון מי ספר. כשעם ישראל נמצאים במצב של עפר, אז אתה יודע מספר, אתה יודע מה המספר של המצוות? מותר, כל המצוות מותר לך לעשות אותם, כי מספר, המצוות שנשארו לך לקיים אותם, זה 4. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, וחי בהם ולא שימות בהם. זאת אומרת שגם אם אתה צריך לאכול טרף, מצווה לך לאכול טרף, וחי בהם ולא שימות בהם. הם היו אוכלים, ראיתי פעם צילום, היו אוכלים חמץ בפסח, היו אומרים לפני כן לשם יחוד קודשה וריחו, הרי אני מוכן ומזומן לקיים מצוות וחי בהם ולא שימות בהם. ככה היו השם ישמור, ככה היו עושים, וחי בהם ולא שימות בהם. טוב. וחי בהם ולא שימות בהם, זה לא, לא אין מצווה לסתור עצמו על קידוש השם בשביל לא לאכול חמץ. אבל בודדים שמסרו נפשם. אז הוא מספר, הסבא שלו במשך כל השנים בשואה, מסר את נפשו ולא לא הכניס בשר גאולים לפה שלו. מכל משמר שמר את נפשו. הוא אומר, שכבר היה ממש תקופה האחרונה של המלחמה. ניגש חייל נאצי לסבא שלו, ואמר לו, כל זה עובר לו בראש בזמן שהוא עומד בתור לקנות בשר של טרף. ניגש חייל גרמני לסבא שלו, עם בשר של טרף. אמר לו, תאכל. אז הוא לא רצה. אמר לו, תאכל אם לא כדור בראש. אמר לו, תן. והוא נתן לו כדור בראש. והוא נפל מתבוסס בדמו. והוא נהרג. ואז הוא אמר, מה? סבא שלי מסר את נפשו על קידוש השם בשביל לא לאכול בשר טרף. ואני פה עומד ומחכה לאכול בשר טרף. איפה אני? איפה הגעתי? הוא אומר, זה תפס אותו. הוא עזב את התור. וההתעוררות הזאת עמדה לו. והוא חזר בתשובה והקים את הארגון הזה, ארגון ערכים שמחזיר רבבות אנשים בתשובה. הוא אומר, תראה, צבע חשוב. מישהו אז כשראה שהסבא מתבוסס בדמו, אומר מה? זה תורה וזה שכרה? אני לא מבין. היהודי הזה שמר על עצמו 5 שנים, מסירות נפש, הוא אומר שאם היית בא ליהודי בשואה ואומר לו, מה אתה רוצה? אוכל או שאתה רוצה להשתחרר מהמחנה? חופשי, משחרר, תן לי אוכל.
אומר, אתה רואה כמה הרעב היה שם כבד מאוד. בן אדם לא אכפת לו להישאר פה עבד, אבל תן לו אוכל. זה המושגים שהיה אז. אז הוא אומר, מישהו יחשוב אז, מה ריבונו של עולם, הבן אדם ויתר פה על אוכל, 5 שנים שרד, וזה תורה וזה שכרה עכשיו, הוא הורג ומתבסס בדמו. הוא אומר, כן, זה נכון, אם אתה מחכה, אם אתה מחשב רק לאותו רגע, אבל הקדוש ברוך הוא צופה ומביט, קורא הדורות מראש, הוא כבר יודע, חכה תראה, חכה עוד כמה עשרות שנים, יקום לו נכד, שיקים ארגון שלם, שרבבות אנשים יחזרו בתשובה, וכל זה רק בגלל הסיפור הזה שהוא נזכר, בתור שהוא חיכה שם לאכול בשר טרף, וזה כל זה יזקף לזכותו של הסבא שמסר נפשו על קידוש השם. אומר, אתה רואה מה זה, אדם חושב, זהו, נגמר הסיפור, זהו, חושך, ענן וערפל, היהודי מת על קידוש השם, אוי וואי, נכון, 7-30 שנה, זה לא נגמר, אדוני, אצל הקדוש ברוך הוא זה לא נגמר, מהמצב שאתה חושב שזה הסנה, זה המצב הכי חשוך, משם הקדוש ברוך הוא מסמיח את הישועה, משם הקדוש ברוך הוא שולח את הברכה לבן אדם. זה האדם צריך לדעת, ממקום שאדם לא חושב, משם צומחת הישועה. נגיד עוד רמז קטן, כתוב במסורה, וריתן על האובניים. כתוב שפרעו אמר למילדות, קרא להם, אמר להם, וריתן על האובניים, אם בנו ואמיתן אותו, ואם באתי וחיה. ותראינה המילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר אמר, דיבר עליהם אל מצרים, ותחיינה את הילדים. אז המילה וריתן מובא במסורה 3 פעמים. כתוב כאן וריתן על האובניים, כתוב וריתם את הארץ מהי, אמנם וריתם במם, אבל זאת המשמעות, וריתם את הארץ מהי, וכתוב וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. אז מפורסם בשם הגאון מבינה שהוא אמר לרמוז את מה שעקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת, אולן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אז דבר ראשון, מאין באת, זה הוריתן על האובניים. דבר שני, אולן אתה הולך, זה הוריתם את הארץ, מהי? חביבי, יש שם חלקה, הוריתם את הארץ. והדבר השלישי, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, זה הוריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. זה השלושה דברים שהאדם צריך לזכור. זה פירוש אחד. פירוש שני, תראה כמה החטא גורם. אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול מעץ הדעת. אכל מעץ הדעת, אז הוא קיבל קללה. ארורה האדמה בעבורך, בעצבון תאכלנה, ועפר בעצבון תאכלנה, וקוץ ודרדר תצמיח לך. חווה התקללה בעצב תלדי בנים. תראה כל זה מה החטא. ולמה הקדוש ברוך הוא נותן עונש? עונש זה לא שבן אדם עשה משהו, נותנים לו איזה סתירה בשביל שמגיע לו עכשיו לנקום בו והנקמה מתוקה מדבש. זה לא פועל, זה לא עובד ככה אצל הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא נותן עונש זה רק בשביל שאדם יתעורר. תתעורר, תשפר את המעשים שלך, בשביל זה אני נותן לך פה איזה, כמו שעושים לפרה איזה דרבן, מלמד הבקר, שהיא הולכת, נותנים לה איזה משהו שהיא תיישר את הדרך שלה. אז אומר דבר ראשון, זהו ריתם את הארץ מה היא. תראה האדם הראשון חטא, תראה נתקללה האדמה בעבורו, ריתם את הארץ. חווה חטאה, הוא ריתן על האובניים, תראה צער לדע כמה יש, זהו ריתן על האובניים. וכל זה בשביל מה? שכשהוא ריתם אותו, זכרתם את כל מצוות השם, שכשאדם יקיים את מצוות השם. והרמז האחרון זה אפשר להסביר ככה. המשנה אומרת שחייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. בין רע, בין טוב, מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. זה הקדוש ברוך הוא עושה הכל, כמו שדיברנו מקודם, הוא כבר יודע לחשבן את כל החשבונות, אז הוא יודע יותר טוב מאיתנו מה טוב לנו באמת. אז אתה תברך, מה שיבוא עליך תגיד. כמו שדוד המלך אמר, כוס ישועות עשה, שם השם יקרא. צרה ויגון אמצא, שם השם יקרא. חסד ומשפט אשירה, אם חסד אשירה, אם משפט השירה, תמיד אני שר. אומרים, בפרוע הפרעות בישראל, בהתנדב עם ברכו השם. גם אם זה בפרוע הפרעות בישראל, גם אם זה בהתנדב עם, זה לא משנה, ברכו השם. תברך את השם על מה שיהיה, בין אם זה פרעות, בין אם זה בהתנדב. זה המידה שצריך להיות. וריתם על האובניים, זה זמן של לידה. זמן של, שנולד למישהו משהו, אז הוא שמח, כולם מוחאים כפיים, שמחים, וריתן על האובניים. יידך, וריתם את הארץ מהי,
השם ישמור, כשבן אדם, כשיש איזה מצב של קבורה, כולם עצובים, הוריתם את הארץ, עצובים. אבל בא להגיד לך, גם הוריתם על האובניים, וגם הוריתם את הארץ, הוריתם אותו וזכרתם. תזכור שהכל מהשם יתברך, והכל לטובה ולברכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. היום בעזרת השם יש את הסדר של הלימוד של התהילים בשלוש וחצי לפנות בוקר בימי השובבים, כל השבועות האלה, שישה שבועות. אשרי מי שבא לכאן והתהילים בידו, מי שבא וזוכה, זה זכות גדולה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, תודה קדוש ברוך הוא בזכות על ישראל, תודה כל התורה המצוות שנאמר על זמן חופש תמר, תזכו, תגדיל תורה ויעדים, תגדיל תורה ויעדים, תגדיל תורה ויעדים.